אהלן חברים, זהו הכלי, הארפ גיטר עבור קונטקט של נייטיב אינסטרומנט. בואו נתחיל לנגן, נסביר לכם תוך כדי. שניתן לשמוע בחלק תחתון ברקע בעצם את הפיקים שיוצאים להם, וזה נוצר מהפרמנטו והסטקטו שנמצא במנדולינה וטרומביקה, וכמובן כל מיני סרצ'ים כאלה שנכנסים ברקע, סוג של סריטות בתוצאה של הגיטרה ולנגיעות קטנות. ברקע שומעים את הטיפופים שנוצר מהכלי הארפ גיטר בעזרת הגלגל המודולציה. שימו לב שהגלגל המודולציה נמצא בחלק האמצעי, וזה מתנגן באותו זמן. נעבור קצת לחלק הגבוה, לאוקטבה קצת יותר גבוה. חזרות מאוד מאוד אמיתיות. חזרתי קצת שוב פעם למודולציה יחד עם הטיפופים. אני עובר קצת לארטיקולציה השישית. משולב פה כמה סוגי גיטרות. אחת מהן נמצאת יותר גבוהה, שמדגישה את התדרים הגבוהים של הגיטרה, שנמצאת בערך באזור הלואו מיד וההיי פאס.
שימו לב שהגלגל מודולציה מתנהג לפי כל נגישה ו-velocity, סוג של המשכיות ומקבץ של המון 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 פריטות יחד. נעבור קצת לחלק של ארפג'יאטור, וכמובן אותה מודולציה שהיא נמצאת איבד ברקע, ויש לה סכום בהמשכיות מאוד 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 רחבה ועמוקה. ננסה קצת פריסטים שונים. חזרתי קצת לארטיקולציה הראשונה בעצם שהייתה בהתחלת הסרטון. כמובן זה היה שילוב של פלנג, שזה מדגיש יותר את הפיקים של הגיטרה. גם ניתן לשמוע ברקע את כל השחרורים, בעצם הטריגר שנוצר מהפרמטר שנקרא ראונד רובין. זה היה קצת פחות או יותר ההסבר על ההרחבה הנהדרת הזו. לעוד מידע אתם יכולים להיכנס אליי לפייסבוק, אבירם דיין פרודוסר או פרודקשן. יאללה, תעשו את הדרך אליי. ביי ביי.